שלום לכם, התחלנו במנחות בדף כ"ט, והשורה הראשונה שלמדנו, שתי פרשיות שבמזוזה מעכבות זו את זו, ואפילו כתב אחד מעכבן. שואלת מה פשיטה, אמר ויהודה אמר רב, לא נצריך אלא לקוצה של יוד, לא רק אות שלמה, גם קוצה של יוד. אומר רש"י, הרגל הימנית של יוד. אומר תוספות, זה הכיפוף שיש ביוד למעלה בצד שמאל. גם זה פוסל. ובאה שואלת ואנה מפשיטה. אני רוצה להעיר על השאלה הזאת, אנה מפשיטה. לכאורה, הגמרא במסכת שבת דנה לגבי שם משמעון, שאם אדם כותב שם משמעון הוא חייב. הגמרא שואלת, הרי שם של שמעון זה מם פתוחה ושם זה מם סתומה, אז למה אם הוא כותב שם משמעון הוא חייב? הרי הוא הפך את הסתומה לפתוחה, את הפתוחה לסתומה. ומביאה הגמרא הברייתא שהיא הבסיס לכל הדין הזה, וכתבתם שתהיה כתיבה תמה, דהיינו שלא יחליף את הצורות של האותיות וכדומה לכל אורך הברית. הגמרא שם מקשה ומתרצת שהמשנה מסכת שבת צובעת כמו תנא אחר שלומד מנזקיהם מים ממם יוד מם, איך הוא לומד הרי זה סתום וזה פתוח, סימן שזה מחלוקת תנאים, האם פתוחה שעשה סתומה. לכאורה לפי פשט הגמרא, אם לא נגיד תירוצים, אז יש פה מחלוקת תנאים אם צריך כתיבה תמה. כי המשנה בשבת שאומרת שאם כתב שם משמעון חייב, ברור שלפי הגמרא היא סוברת שלא צריך כתיבה תמה. אלא היא סוברת כמו הדעה של עובדים נזקיהם נסחים, נסחיה ונזקיהם מים, ניסוך המים. אז לכאורה זה לא כל כך פשוט שצריך כתיבה תמה, בפרט שאנחנו פוסקים כולנו את הדין של ניסוך המים מים, וכולנו פוסקים את הגמרא משנה בשבת שכותב שם משמעון חייב, הגמרא תולה את זה בברייתא של כתיבת המה. באמת זאת שאלה, הרמב״ם בעצמו מביא, פוסק כמו הברייתא של כתיבת המה כמובן, הביא אותה כלשונה כמעט, ומצד שני הוא פוסק כמובן שם משמעון, והרי הגמרא קשרה בין שני הדברים. אז ברור שהרמב״ם כשיטתו, כמו שהוכחתי במאמר הגדול שכתבתי, שכשיש בספר, שכשיש שני דברים, מקורות תנאים, סתומים, הרמב״ם פוסק אותם, אין סיבה לא לפסוק את המשנה בשבת, שם משמעון, אין סיבה לא לפסוק את הברייתא שכתבתם. זה שהגמרא קישרה את זה כמחלוקת תנאים, זה דרך אחת, זה לא הכרחי שזה הדרך היחידה ליישב את זה. אבל להגיד שזה פשיטה, כאשר זה מחלוקת תנאים, איך הגמרא נוקטת שזה פשיטה? לדעתי אין מנוס מכאן להגיד שיש הבדל בין מה שהוכתבתם כתיבת תמה לבין מה שכתוב פה. פה כתוב שחסר אות, שם לא דיברו על חסר אות, כתוב ששינה את צורת האותיות. יכול להיות שבשינה את צורת האותיות יש ויכוח בין התמאים, לגבי מם פתוחה, מם סתומה, אבל אם חסר אות זה פשיטה, אומרת הגמרא, אפילו חסר קוצה של יוד זה פשיטה. אבל זה לא כורך פשוט, כלפי... מה? נכון, לא, מה אומרת? לא אני צריך להם לגזרות, ואנה מפשיטה. אז לפי רש"י התירוץ שלי טוב, כי פה חסר עוד, אין יוד. אבל לפי תוספות, זה רק קוצו של יוד, בלי צורות של יוד זה לא יוד. אלא מה? זה לא כתיבת תמה. אז זה לא פשיטה, כי הגמרא בשבת אמרה שהברייתא של כתיבת תמה שנויה במחלוקת תנאים. אז איך אפשר להגיד על דבר כזה פשיטה? אני מעביר את השאלה עליכם. טוב, אז הגמרא עונה לגלחידך דרב יהודה. מה רב יהודה אמר רב? כל עוד שם מוגבין מוקף לעברותיה פסולה. אז למדנו מהגמרא הזאת שני דברים. שאם חסר עוד אחת, או עוד לא מוקפת גביל, או חסר אפילו קוצו של יוד, אז זה פסול. מה המזוזה? התפילין, פסולים. בהמשך, שגם התפילין, לגבי ויהרוג, וכן הלאה.
שאלה, מה הדין בספר תורה? פה כתוב על תפילין וכתוב על מזוזה. מה הדין בספר תורה? שיש טעות באות אחת. השאלה הזאת היא הרבה יותר קריטית ממה שאתם חושבים, כי ברוך השם אתם אנשים צעירים, אבל כשאנחנו היינו בגילכם, כמעט כל שבת הייתה בעיה של טעות בספר תורה, תלוי מי היה קורא ומי, כמה הוא היה מומחה. אם היה מומחה היה מוצא תמיד טעויות. למה? למה זה השתנה? כי יש מחשב היום, וכל ספר תורה עובר הגעת מחשב, והמחשב ברוך השם מגלה המון טעויות. אבל לפני שהייתה הגעת מחשב, זה היה מאוד מצוי שמוצאים טעויות בספר תורה, וזה גם היה אחד הכאבי ראש של רבני בתי כנסת שהיו צריכים לפסוק במקום אם להוציא ספר אחר או לא, בלי להתייעץ עם אף אחד, והשאלה הזאת הייתה מאוד מאוד שכיחה. יש תשובה מעניינת של אחד מגדולי הראשונים, שאומר שבא מגיע מומחה עליהם, עבר על הספרי תורה, והספר הכי טוב שלהם, שהם קראו אותו ביום כיפור ושבת זכור, כל שנה הוא מצא 30 טעויות. בספר הטוב ביותר שהיה של הקהילה. כלומר, העניין הזה של טעות בספר תורה זה דבר שכיח. הגמרא פה דיברה על מגילה ועל מזוזה, היא לא דיברה על ספר תורה. אומרים הראשונים, הרמב"ן, אומר הרמב"ן, הרי זה משנה לקמן. המשנה אומרת, בדף ח' עמוד ב', אין בין סוהרים לתפילין ומזוזות, אלא שהסוהרים נכתבים בכל לשון, ותפילין ומזוזות אינן נכתבות אלא אשורית. אין בין, רק זה. אז כיוון שכתוב שאין בין, משהו שלכל שאר הדברים הם שווים. אז אם יש טעות באות אחת בתפילין ומזוזה זה פסול, אז גם בספר תורה זה פסול. אלא מה תאמרו? שזה כלל, אז אין למדים מהכללות. יכול להיות שיש עוד חריגים. זה גם קשה לומר, כי הגמרא אומרת, לתופרן בגידין ולטמא את הידיים, זה וזה שווים. משמע, שהגמרא לוקחת את המשנה כפשוטה, אין בין, רק זה, רק הדברים האלה, אין דברים אחרים. אז אם כן לכאורה, גם אם טעות באות אחת, זה שווה. הדרך היחידה לתרץ, זה אם נגיד שאין בין מתייחס לתחום מסוים, לא לטעויות באותיות, אלא איך כותבים באיזה לשון, הם תופרים בגידין או לא, אבל לא לגבי כל פרט של טעות באות. אבל בפשט אומר הרמב"ן שאם אין בין לסוהרים לתפילין מזוזות אלא אשורית, אז יוצא שלגבי טעות הם שווים. ואם הגמרא אמרה בדף כ"ח שפשיטה שאפילו קוצו של להיות פוסל במזוזה ובתפילין, אז פשיטה שהוא פוסל גם בספר תורה. ומזה מסיק הרמב"ן שפשיטה שספר תורה שחסר באות אחת או יש טעות הוא פסול. איפה מופיע הרמב"ן הזה? הוא מובא ברן במגילה, ברן במגילה בדפי עמוד ב' מדפי עריף, הוא לא משום מה השמעתי את זה, אני אקרא לכם בעל פה. אומר פה, כתב הרמב"ן ז"ל, אבל ספר תורה שאפילו לא השמיט בהן אחת פסול, אין קוראים לו. והביא ראיה, ממה ששנינו בקומץ רבה, תפילין ומזוזות שתי פרשיות ועקבות, זה יודע אפילו כתב אחד מהגמרא, והבינה בפשיט, הרבה יוצא לקוצו של יוד, הנה אמן מקיף בקבין ברוך הוא, הנה מבעות אחת. כן, הביא את כל הדוגמאות, להרוג ולהרוג, אנו בתפילין פסולה, כל שכן שכתב טעות, ותנן, אין בין סוהרים לתפילין מזוזות, אלא שזריך תביא בכל לשון. על עניין טעות זה וזה שווים. על הסוהרים מצטרים בטעות אחת. אז הרמב"ן, הרשב"א וכל תלמידיהם, למדו מכאן שספר תורה שיש בו טעות באות אחת, הוא פסול. למה? כי אין בין סוהרים לתפילין מזוזות, אלא הכתב, אשורית. הרמב"ם, בשני מקומות, גם בהלכות תפילין, גם בהלכות ספר תורה, התייחס לזה, בהלכות תפילין, פרק א' הלכה ב', כותב, וכן שתי פרשיות שבמזוזה שמע והם שמוע, אפילו עוד אחת משתי הפרשיות עם חיסר קוצו עיכב מן התורה.
עד שיהיו שתיהם נכתבות שלמות. וכן ספר תורה שחסר אפילו אות אחת, פסול. אז כאב הרמב״ן למד, כמו שלמדו הרמב״ן והרשב"א, שאין בין ספרים בתפילין ומזוזות, אז אם זה כתוב פה בתפילין ומזוזות, אז גם בספר תורה זה פסול. כך הוא כותב בהלכות תפילין, פסול. ובהלכות ספר תורה, ומצוטט לפניכם, פרק עשירי, מקור חמש, נמצאת על המת שעשרים דברים פוסלים בספר תורה, הוא מביא י' ב', שחסר אות אחת, או שנגע אות באות, או שנפסדה צורת אות אחת, ונקב בין בקרע, בין בתשטוש, כן, הרבה מביא את הדינים של הגמרא שלנו, ודף כפתית, עמוד ב', על ספר תורה, ואומר שמה הדין של ספר כזה, נחזור לתחילת המשפט, כל אחד מהם פוסל ספר תורה. אז גם בהלכות תפילין, גם בהלכות ספר תורה, הוא כותב שספר תורה שיש בו טעות באות אחת, פסול אפילו בקוצה של אות אחת. ועוד הוא מוסיף, ואם נעשה בו אחד מהם, הרי הוא כחומש מן החומשים שמלמדים בהם התינוקות, ואין בו קדושת ספר תורה. הוא גם פסול, גם אין בו קדושת ספר תורה. כלומר, הוא לא מטמא את הידיים, לא צריך לנהוג בו קדושה כמו גדולה, כמו שנוהגים בספר תורה, יש דינים מאוד מיוחדים. זה חשוב לדעת את זה, כשנוסעים במכונית, איך לוקחים ספר תורה, כשנוסעים במטוס, איך לוקחים ספר תורה, אז יש דינים מיוחדים בקדושת ספר תורה. אסור לצאת מתכנסת ספר תורה, יש הלכות, אבל זה אין בו קדושת ספר תורה. דבר שלישי, ואין קוראים בו ברבים. הרמב״ם כותב שלא קוראים בספר זה ברבים. אז לכאורה, הרמב״ם הוא כמו הרמב״ן והרשב"א, שאומנם הגמרא דיברה על מזוזה ועל תפילין, אבל בגלל המשנה של אין בן, משווים ספרים לתפילין ומזוזות, ולכן גם ספרי תורה שווים לדין הזה עם חסר אות אחת, או מקולקלת אות אחת, של ספר פסול, אין בו קדושה, ואין קוראים בו ברבים. אבל כל הראשונים, זה מובא במקומות רבים מאוד מאוד, מצטטים את תשובת הרמב״ם. זה מופיע בפריימן מ"ג, בלאו רש צדיק דלת, זה מצוטט בתשובות הרשב"א, זה מצוטט באורחות חיים, מצוטט במערב חלאווה, מצוטט בתשבץ, ברשב"ש, במעריק, בריאם, בכזב משנה ובית יוסף. כל אלה מצטטים את תשובת הרמב״ם. למה אני אומר את זה? כי היו שרצו לטעון שהתשובה מזויפת. עד היום יש חכם תימני אחד שטוען בתוקף שהתשובה הזאת מזויפת. לא יכול להיות. ונגד גמרא ונגד הרמב״ם בעצמו בשני מקורות, בהלכות תפילין ובספר תורה. אז הוא טוען שהתשובה הזאת מזויפת. אבל היא מצוטטת ודנים בה בראשונים שמאוד קרובים לדור של הרמב״ם, הרשב"א, אני לא מומחה שפה רב שאלת, אבל אני מפחד לדבר על זה, אבל הרשב"א דן בזה ומתווכח, הוא לא מעלה על דעתו בכלל שהתשובה מזויפת. הרשב"א גם במקומו של הרמב״ם וקרוב לדורו, ואם הייתה הדעה שזה מזויף, ודאי שהרשב"א יודע מזה. וכולם אחריו, אף אחד לא אלא, יש חכם תימני עד היום שממש בתוקף, תראית שהתשובה מזויפת, אבל ראיתי את כל ההוכחות שלו, זה לא, זה דברים שנלמד אותם בשיעור, זה לא, לא איזה דבר מחקרי או מיוחד שהוא הוכיח שהיא מזויפת. כל אופן התשובה הזאת מצוטטת החל מהרשב"א, בכל תלמידיו של הרשב"א, מצוטטת בפוסקים אשכנזיים, מצוטטת בפוסקים ספרדיים, תשובה. אז בואו נראה את התשובה. כפי חסר לכם כמה שורות, אז אני אקרא פה, אני קורא מההוצאה החדשה של פיסה מחדש את כל תשובת הרמב״ם. על דבר קריאת התורה בכל יום, זה מקום מספר 6, רק אני מוסיף כמה שורות, אם אין להם ספר תורה, מהו שיקראו בחומשים, ויברכו לפניה ולאחריה, או ימנעו מן הקריאה כל עיקר. וכן בספר תורה שאינו עשוי כהלכתו, או ספרי תורה של קלף שאינם מעובדים לשמן, שהם ודאי פסולים. אם מותר לברך הקורא בהם, אם אסור לברך, יורנו רבנו.
כן, שואלים את הרמב״ם לקרוא בספר תורה, כשאין כשר, האם אפשר לקרוא בספר פסול, שלא עשוי כרכתו, חומשים, לא מעובד לשמם, האם מותר לקרוא, האם מותר לברך, כמובן לקרוא בלי ברכה, זה כולם מתירים, אבל האם מותר לברך? תשובה, מותר לברך, תוסיפו את שתי המילים האלה בתחילת שש, זה התחלת התשובה, מותר לברך, למה? אין הברכה על הקריאה בספר כמו הברכה על נטילת לולב או ישיבת סוכה. שאם הייתה סוכה פסולה על לולב פסול, נמצאת ברכה לבטלה. שהמצווה היא נטילת לולב או ישיבת סוכה, שעליהם הוא מברך, ואם היו פסולים, לא עשה מצווה. אז איך הוא יברך ברכת המצוות, אם הוא לא עשה את המצווה? בקיצור, זה ברכת המצוות. ואם זה לא מצווה, אז גם הברכה לא ברכה. אבל בקריאה, המצווה היא הקריאה בספר תורה. בין בספר כשר, בין שקרה בספר פסול. זה לא שברכת המצוות שהמצווה פסולה. זאת המצווה, לברך על, על הקריאת התורה. ואפילו קרה על פי יברך, שעצמה של הקריאה היא המצווה שעליה אנו מברכים. אני לא תראה שהקורא בשחר, קודם שהתפלל משנה או תלמוד או הלכה או יש, מברך. למרות שאין שם ספר שלם ולא שום דבר. וזהו ההפרש שלא הרגישו בו רוב חכמי המזרח. אלה שחולקים על הרמב״ם אומרים, הוא בעצמו מודה שרוב החכמים נחלקו עליו. הוא אומר, רוב חכמי המזרח לא הבחינו בהבדל הזה. ודימו, שהמברך בספר פסול בתורה, שהוא ברכה לבטלה. הוא היה לדבר זה. רוב מעטילה את זה בהרחבה, גמרא בגיטין, עד אמרינן, הם קוראים בחומשים מפני כבוד הציבור. מה אומרת? למה אי אפשר לקרוא בציבור בחומש אחד? זה לא כבוד לציבור. וכי יש בעולם פסלנות כמו פסלנות חומש? אפילו היה חוזר עוד אחת פסול. כל שכך חומש. אם אני פסקתי שספר תורה שחסר עוד אחת פסול, אז אם יש רק חומש אחד, חסר ארבעה חומשים, הוא לא פסול? ודאי פסול. ולמה נתנו טעם מפני כבוד הציבור? היה להם ניתן טעם מפני שהוא פסול, שנמצאת ברכה לבטלה. ואם תאמר שקריאה זו בלא ברכה, כי יש בעולם מי שיעלה לדעתו לעסוק קריאה בלא ברכה, מה הבעיה בזה? ראה שלא דיברו על זה. אין המדעת שלא אמרו בציבור, אלא הקריאה שחייבים לקרוא אותה בציבור. אין קוראים בחומשים בציבור, שאין שבעה או שלושה או כאלה צוות. הוא שאין קוראים בחומשים לקרואים, לא ממנה שהברכה לבטלה. והדיוק זה, דוקי הזו, סמכו אנשי המערב, והיו קוראים בספרי תורה של כלב בלא עיבוד כלל, למרות שהרמב״ם פסק שהם פסולים בלכות ספר תורה. וברכים לפני אחריה בפני גאוני עולם, כגון רבנו יוסף הלוי, ומיגש, רבנו יצחק אלפסי זצ"ל, קרצה בהם, אומרים תלמידי הרמב״ם שזה רבנו חנוך, ומעולם לא נשמע בזה פוצה פה ומצפצף. לפי שכולם בעלי ביני וחוכמתם מיושבת ומכוונת, וידעו שאין הברכה תלויה בספר אם כשר או אם פסול, אלא בקריאה היא המצווה, בין שהיה כשר או פסול כמו שביאר. אף על פי כן, ראוי לכל ציבור להיות להם ספר כשר ככל יכולתם, ובו ראוי לקרות לך תחילה בציבור. ואם אי אפשר אליהם קוראים אפילו בפסול ומברכים מן הטעם שאומרנו, כן, הוא מובא גם פה. וכן אומר רבנו חנוך הספרדי, משה ברבי מימון בעצם. טוב, מה התשובה הזאת שהרמב״ם אומר שחכמים גאונים, עריף, אני מגז וחנוך, גאוני המערב, היו קוראים לפניהם בספר תורה שלא מעובד כהלכה, שהוא פסול, והיו מברכים, ואין פוצה פה ומצפצף. והרמב״ם ממילא, גם אם חסר עוד אחת, גם אם זה חומש אחת, אפשר לקרוא ולברך. אלא, מפני כבוד הציבור, בחומש לא קוראים. זה מה שהגמרא אומר. אבל, ואם זה לא חומש, אלא ספר שלם, שאין בעיה של כבוד הציבור, אז אם יש טעות מאוד, זה לא בעיה. אפשר לברך, אין בעיה, אין הבדל בין... אני אומר את זה כי בעל ספר האשכול, אומר, סוף סוף העדות שלו זה רק על קלף לא מעובד, וזה ייתכן בגלל שבאיזה שלב לא ידעו כבר איך מאבדים, ולא עליהם את החפצים,
אז לכן רק בזה התירו גאוני המערב. אבל ברור שהרמב״ם לא חילק, כי הרמב״ם נשאל על חסר, על טעות, הוא לא נשאל על, נשאל גם על זה, אבל גם על טעות, והוא לא חילק, הוא השווה את זה. יכול להיות שהעדות היא באמת רק על קלף לא מעובד, אבל הרמב״ם ודאי בתשובה שלו משווה. כן, אבל. הרמב״ם מבין שהחילוק הוא בין ספר פסול לבין חומש, או בין מה נקרא ספר תורת אשר לבין במה מקיימים את המצווה של קריאה בציבור. עוד מעט נדבר, עוד לא אמרתי כלום, אמרתי מה שכתוב. אז מה שכתוב ברמב״ם שזה מותר, ואין לו שום בעיה, והוא משווה את זה לברכות התורה בבוקר, והוא אומר זה לא משנה אם הספר כשר, פסול, לא משנה בגלל שיש בעיה בקלף, לא משנה אם יש בגלל בעיה באותיות, אפשר לברך, זה לא ברכה לבטלה, ולכן הגמרא אומרת שבחומש לא קוראים בני כבוד הציבור, אבל אילולא הבעיה של כבוד הציבור, לא הייתה בעיה לקרוא ולברך, וזה לא ברכה לבטלה, אין למה. אומר הרמב״ם, כי אנחנו צריכים לדון במצווה, המצווה היא הקריאה, לא הספר, הספר הוא לא, זה לא כמו לולב, שאם הלולב פסול, אז זה לא ברכת המצוות, אין לך לולב. פה המצווה היא לקרוא בתורה, קראת בתורה, זה לא, הספר תורה לא מקביל פה ללולב, הקריאה מקבילה פה ללולב, אז אם קראת בתורה, אתה צריך לברך על זה, והרמב״ם משווה את זה לברכות התורה שבבוקר. כן. נכון. זה קשה להגיד, מה שהרמב״ם טוען פה יעלה על הדעת, שמישהו יסור על מישהו לקרוא סתם בלי ברכות, נה? בסדר, יכול להיות, אבל זה רחוק, קצת מההיגיון, שימנעו לקרוא בתורה, בגלל שאין להם ספר קשה, יגידו, אל תקראו בכלל, אל תברכו, אל תקראו. בסדר, יכול להיות, הרמב״ם לא רואה בזה בעיה, כן. נדבר על זה. עוד מעט, נגיע לזה. זאת שאלת הרשב"א. הרשב"א, יש לו תשובה ארוכה, שתי תשובות, האמת, שהוא תוקף את הרמב״ם בחריפות, תוקף אותו מהגמרא שלנו, מדברי הרמב״ן שראינו, ותוקף אותו מיני ובה, מהדברים שהוא בעצמו פסק, במשנה תורה. אז בואו נראה את הרשב"א ונראה את הטענות של הרשב"א. מקור שבע. זה מופיע בעוד תשובה בלשון אחרת. מי שרוצה לדעת טוב שישווה את זה. פליאה ממני דעת הרב ז"ל, ותשובתו נשגבה, לא אוכל, לא מבין מה הרמב״ם מדבר. והדבר מחודש בעיניי מכמה צדדים. האחד, אם אינו פסול לקרות ולברך, לאיזה עניין הוא פוסלו ומכשירו? מה ששאלת הרגע. אין סברה לומר, אולי נפרש, פסול לקרוא ולכתחילה, אבל בדיעבד לא. וכן כל מקום שאמרו אין קוראים, יהיה פירושו לקרוא ולכתחילה. לא נראה. ועוד, הטענה שנשמח עליה הרב ז"ל, שעל עצמה שקיים ברכים אפילו בעל פה, מהבוקר, נפלטי עליה פלא ופלא. כפי שהקריאה עצמה בבית כנסת, לא תקנו בעל פה, אלא בספק תורה. מה הרמב״ם משווה את הברכות על קריאת התורה בציבור לברכות שברכים כשלומדים תורה בבוקר? זה בכלל ברכות אחרות. אלה ברכות שנתקנו על קריאה בציבור. הראיה שלמרות שאנחנו מברכים בבוקר, אנחנו מברכים עוד פעם כשעולים בתורה בציבור, כי זה סוג ברכה אחר, נתקנה על הציבור. בבוקר אפילו בעל פה. אבל אדם שלומד תורה בעל פה גם צריך לברך. בבוקר אני, בהנחה שכשקמים מיד לומדים, אז אפילו בעל פה צריך לברר. אבל, אומר לא יעלה על הדעת, אם הרמב״ם משווה אותם, אז באמת מה הבעיה בחומש? האם מי שלומד תורה מחומש לא צריך לברך בבוקר? ודאי שצריך. אלא ברור שיש הבדל בין לימוד תורה סתם לבין קריאת התורה בציבור. זה סוג תקנה אחר. תקנה שקריאת התורה, אין ראייה מהקורא בבוקר. אבל קריאת ספר תורה מחויבת לקרוא בשני ראשון בתורה. והראייה,
ראייה שאין עליה תשובה. אף על פי שברך לאלתר על הקורבנות, שנה סדר תמיד, חזר ואמר ונפטר מברכת התורה. הוא קם בבוקר מוקדם, אמר את הקורבנות, וברך ברכת התורה, ולמד פרשה. עכשיו מעלים אותו לתורה, מיד. הוא לא צריך לברך? מדי שהוא צריך לברך. למה הוא צריך לברך? אפילו רצה לקרוא באלמה, פתאום לברך. אפילו כן, אם העלו אותו לתורה בציבור, קרא בתורה, מרדים, חייב לברך אפילו לאלתר. אל תגיד לי רק אם עבר זמן. ממש הוא גמר, הגיע להודו, אמר ברכות השחר, אמר פרשת התמיד, קיים את קריאת התורה, הזמין אותו לעלות לתורה, הוא התפלל בכותל, שם כבר קוראים בתורה, הזמין אותו לעלות. הוא לא יברך? הוא אומר, רשמה ודאי שהוא יברך. למה? כי זה תקנה אחרת. אם הוא ילמד תורה לעצמו, אז כל היום הוא אין הפסק, הוא לא צריך לברך עד שישן. אבל אם מעלים אותו לתורה, ודאי שהוא צריך לברך. וכך, ואותה, זהו. אז קודם כל הוא מתווכח עם הראייה הראשונה. ואותה תקנה לא נתקנה, אלא בקריאת התורה. וכך, כל שאינו קורא על הספר, הוא ספר כשר, אינו מברך. אני אדלג על הקטע הבא, תגיעו להמשך, וזו התשובה הגדולה על דבריו. גם מדבריו זל הוא מושר, שכתב בחיבורו משנה תורה, שאין קוראים בספר פסול ברבים. טוב, עכשיו לרשב"א יש בעיה. מה הוא אומר על הרמב"ם? הרי הוא מביא ראיה מגאוני עולם. ואיני כחולק על דבריו ועל עדותו. אני לא אומר שהעדות של הרמב"ם לא נכונה. הוא ראה את גאוני המערב עושים כך. ושם גאוני אמר, אלא שאני יורד לסוף דעתו, לא יודע. אבל אני מאמין לו שזה מה שהוא ראה, אבל אני לא יורד לסוף דעתו, שדבריו נראים לי כסותרים זה את זה, עד שאני אומר, כי זו בילדותו, הוא לא מעלה על דעתו של התשובה מזויפת, הרשב"א, שהיה מאוד קרוב לרמב"ם, עד שאני אומר, כי זו בילדותו שנה לנו, וחזר בו בזקנותו. הוא אומר, התשובה הוא אמר כשהוא צעיר, ואת משנה התורה הוא כתב בזקנותו. יש ביטוי אחר שהוא מעניין, לכן אני חוזר עליו באחד מתלמידי הרשב"א, שבמשנה תורה הרמב״ם דקדק בכל הלכה, הוא בעצמו אומר את זה, הוא אומר, איך נחזור בנו מההלכה המפורשת שהוא כותב בחיבור שנועד לכל ישראל, מאיזה תשובה שהוא השיב, שאני לא יודע מה הרקע שלו, מה הוא השיב, מי הוא השיב, יש לנו משנה תורה, אנחנו הולכים לפי משנה תורה. אומר בית יוסף, שלמרות ש... הכזב משנה, שלמרות שתירוץ כזה ישנו ברמב״ם, אנחנו רואים שהרמב״ם חזר בו מספר המצוות לרמב״ם, גם היה פה שיעור בישיבה של הרב רצון הרוסי שהוכיח שזו שיטה עקרונית של הרמב״ם, שאם יש תיקון צריך לתקן ולחזור וכל הזמן הזה צריך לתקן את עצמו, אז יכול להיות שהרמב״ם חזר בו. אבל אומר הכזב משנה, פה זה לא יעלה על הדעת. למה? כי הוא מצטט את גאוני המערב, הוא מצטט את הרי מגש, את הריף, רבי חנוך, אז מה פירוש חזר בו? הוא יכול לחזור בו, אבל מה איתם? מה עם העדות שהוא ראה? מה נגיד עליהם? הרי הוא העיד, והרשב"א אומר אי אפשר להתווכח עם העדות שלו. הרמב"ם ראה אותם, והוא ראה שקוראים, אני לא יודע אם הוא ראה או שמע, כי הוא לא ראה את הרי מגש, אבל הוא אומר שהוא שמע, שהיו קוראים, כנראה שמע, מאבים, מרבותם, אני לא יודע, שהיו קוראים בספר תורה כזה, לא מעובד, ואף אחד לא פצה פה וצפצף. זה לא עדות ראייה, אי אפשר להגיד זה עדות ראייה, אבל כנראה מתלמידיהם, באותו בית מדרש שלהם, אז הכזב משנה ודאי צודק, איך אפשר להגיד שהוא חזר בו, איך אפשר להגיד חזר בו, על דבר שהוא מעיד, שהוא ראה את גאוני המערב עושה, אפילו אם נגיד שהוא חזר בו וחולק עליהם, הוא היה צריך להגיד על זה מילה במשנה תורה, כמו בריחות מקוואות, לפעמים הוא אומר, יש גאוני המערב שמתירים, אני חולק עליהם, בסדר, הוא לא יכול לחלוק על הריב, הרי מגש, הרי חלוק בלי להעיר על זה, שום דבר, זה לא יעלה על הדעת. ולכן התשובה הזאת שהיא מזויפת היא לא הגיונית, תשובה שהוא חזר בו היא גם לא הגיונית. הרשב"א אומר את זה כי הרשב"א אין לו תשובה, הוא אומר אני לא יודע איך ליישב את הרמב"ם, מה שהוא אומר פה ומה שהוא אומר שם. והנה, יש לנו הפתעה פה, שתלמיד תלמידו של הרמב"ן, של הרשב"א, הר"ן, אומר שהוא לא מבין מה רוצים מהרמב"ם, הוא לא מבין את דברי הרמב"ן, הוא לא מבין את הרשב"א, הוא לא יודע מה רוצים מהרמב"ם. הר"ן נמצא במסכת מגילה, אני אקרא לכם.
תכתבו את זה כדי שתוכלו להשלים, זה בעמוד ב' במסכת דפי הריב במסכת מגילה. אחרי שהוא מביא את הרמב"ן שקראנו קודם, שספרי תורה נפסלים, אלו דבריו זה, ואיני רואה לראיותיו זה הכרח. דמי דאמרינא במנחות, פרשיות מזוזה ותפילין, אפילו כתב אחד מעכב, ודאי שכן עדים בספרי תורה. למה שספרי תורה שווים תפילין ומזוזות? שערי תפילין ומזוזות, אין מצוותם לקרות בהם. חייב כל איש לקבוע מזוזה בפתחו ולניח תפילין. כיוצא בזה, בספר תורה, חייב כל אדם לכתוב ספר תורה לעצמו. ומצווה זו, כשם שתפילין ומזוזות עוד אחת מהגבר, כך ספר תורה אפילו עוד אחת מהגבר, שלא קיים מצוות כתיבתו עד שיתקן. אבל לעניין לצד מקלטו שהוא תקנת עזרה, אין ללמוד ספר תורה מתפילין ומזוזות. לרף הרב זל, הרמב"ן, מצריך להודות בספר תורה שחסר היה בשפות, ואת נדבר על זה, שקוראים בו, ואילו תפילין ומזוזות, הפשוט, שאפילו עוד אחת מהכבב. בקיצור, אומר הרן, הוא לא מבין מה הבעיה, הספר פסול. כמו שרואים בגמרא, אין בין ספרים לתפילין ומזוזות, כמו שהתפילין פסולות, כמו שהמזוזה פסולה, הספר פסול. כמו שהרמב"ם פסק במשנה תורה, אבל זה לא נוגע לשאלה אם מותר לקרוא בספר פסול כמו שהכתבתי את השיעור, או אסור, זו שאלה אחרת לגמרי, הספר פסול, אבל קריאת התורה בציבור זה תקנה של עזרה, הוא תיקן שיקראו בציבור בתורה. עכשיו השאלה, מה הוא תיקן? האם הוא תיקן דווקא מספר כשר? או בדיעבד, גם מספר פסול. עכשיו אני רוצה להסביר קצת את הדברים גם להתאים אותם בהיגיון, הרי מה עצה עזרה? זה רצה להפיץ את התורה, והוא הצליח באמצעות התקנה הזאת, שלא תהיה קהילה בישראל שכל שנה או שנתיים לא תקרא את התורה. אז הוא הצליח ברעיון הנפלא שלו, חכמים שימחו אותו מאוד על זה. עכשיו, יש להניח שבקהילות של פעם היה קשה להשיג ספר תורה קשה, וגם בעיבוד וגם בכתיבה, ושלא יהיו טעויות. המשנה אומרת שהספר תורה אחת שממנו היו מגיעים, זה לא היה דבר פשוט. אז הגיוני שהוא יתקן, שיקראו גם אם יש תוריות בספר. למה? כדי לא לבטל את קריאת התורה בציבור. טוב, לא משנה אתה. בכל אופן, ברור שהשאלה היא אחרת. לא עכשיו השאלה מה פוסל ספר תורה. השאלה הייתה מהי תקנת קריאת התורה בציבור. הרי אם נלך באופן קיצוני כמו שאומרים ברור, כמו תלמוד תורה, אז אפילו בעל פה מכירים את ברכות התורה. אז אפילו לא נלך עד כדי כך, הוא התקיד שיקראו בספר ובציבור, אבל מי אומר שמפריע לעזרה שיש טעות בספר? מה אתה מביא לי ראיות בהגברה שהספר פסול? הרמב"ן מביא ראיות. אומר, נכון, הספר פסול, אף אחד לא מתווכח עם זה. בינתיים, עוד מעט, אז הוא גדול מאוד שהוא יתווכח עם זה. אבל אף אחד לא מתווכח שהספר פסול. כל השאלה, האם מותר לקרוא או אי אפשר לקרוא. וזה אומר הרמב״ם שהספר פסול, אבל זה לא כמו לולב פסול. לולב פסול, אתה לא יכול לברך עליו. ספר פסול, אתה לא מברך על הספר. אשר כדישן ספר בספר הזה, ליטול לולב. אתה מברך על קריאה. מי אומר אם הקריאה נתקנה דווקא בספר כשר או בספר פסול? מה? רגע, זה לכתחילה, זה מה שאומר כסף משנה. על מה שהרמב"ם אומר אין קוראים רבים, לכתחילה, לא בעקב, לכתחילה לא קוראים, האם אין להם אחר. אז קוראים. ועכשיו הטענה הזאת של הר"ן היא טענה חזקה, אבל הרשב"א מתמודד איתה. הוא הכיר כנראה, חשב שמישהו ענה את התשובה הזאת, והרשב"א אומר, אותה תקנה לא נתקנה מכתחילה אלא לתורה. אני נתחיל בשורה הראשונה של התשובת הרשב"א. שאם אינו פסול לקרות ולברך, לאיזה עניין הוא פוסלו ומכשירו? אם אתה אומר שאפשר לברך, אז למה הרמב"ם פוסק שהספר פסול? מה אין דווקא מי? בסדר, הר"ן אומר לשני דברים, פסול, אבל אפשר לברך. אז לעניין מה נאמר שהספר פסול? כמו ששאל הבחור הזה, שאלת הרשב"א. אבל הר"ן ענה על זה. פסול, לעניין מצוות כתיבת ספר תורה. כמו שיש כותבים מזוזה, צריכים לכתוב ספר תורה. לפי הרמב"ם זה דאורייתא. הכתיבת ספר תורה, שם הספר פסול. אפשר להביא עוד דווקא מינות, שהוא לא מטמא את הידיים, כי הוא ספר פסול.
אפשר להביא נפקא מינה שלא נוהגים בו קדושה, כי הוא ספר פסול. יש משמעויות לספר כשר וספר פסול, חוץ מהשאלה אם קוראים בו או לא קוראים בו. שוב, תלמידיו של הר"ן, של הרשב"א, מתמודדים עם הטיעון הזה של הר"ן. אומרים, זה לא הגיוני. בשביל מה יש מצווה לכתוב ספר תורה? כדי שיקראו בו. אז איך יעלה לדעת שהכתיבה צריכה להיות ספר כשר, והקריאה בו היא אפילו בספר פסול? ההיגיון הוא שכותבים ספר תורה כדי לקרות. זה לא הכרחי. הר"ן יגיד שמצוות כתיבת ספר תורה זה כשישמר, שיעבור הנוסח של ספר תורה לדורות, לכן צריכים כל אחד לכתוב, בלי קשר עכשיו לקריאה. לכן אסור שיהיו טעויות, צריך להעביר את הנוסח המדויק לדורות, אבל הקריאה, לא נבטל את הקריאה אם אין לנו ספר כשר, כי אחרת הרבה בתי כנסת הייתה מתבטל את הקריאה. אנחנו רואים בראשוני אשכנז שבכלל לא ידעו איך לאבד את הכלל. אז אומר האשכול, אף אחד אצלנו לא יודע לאבד, וכמו שצריך, טוב. ולכן זה קשה. טוב, עכשיו נחזור לראיה. ופה כל הוויכוח הוא סביב זה. אבל לפני שנחזור לראיה, כולם תוקפים ומתווכחים עם הרמב״ם. אבל מה לעשות? שיש תוספות, מפורש. שהתוספות הוא יותר קיצוני מהרמב״ם. הוא אומר שהספר כשר. לא כמו הרמב״ם שהספר פסול רק אפשר לקרוא בו. הוא אומר שהספר כשר. כשכל הראשונים התפלו על הרמב״ם שהוא אומר שאי אפשר לקרוא, הם אומרים שזה כשר. איפה התוספות אומר את זה? תוספות במגילה. הבאתי לכם את זה. כן, מקור 4. כתוב במשנה, מקרא שכתבו תרגום ותרגום שכתבו מקרא פסול. ואומרת בתורה, איקה יגר סעדותה. זה לבן ויעקב שעושים פיוס ביניהם, אז שמו גל וקראו לו גל העת, ולבן קרא לו בשפה שלו יגר סעדותה. אם אחד רוצה לתרגם את זה לעברית, וכותב במקום היום, לא יודעים מה זה יגר סעדותה, לכתוב בתורה גל העת, אז הספר פסול. זה קשה, המים יפסלו באחי, לא מה שיפסל, הלא אילו היה חסר כל אלו השלוש תיבות, לא מפסיל באחי, גם אם היו חסרים כל התיבות האלה לא היה פסול. כדבריה בגיטין, ספר תורה שחסר יריעה אחת אין קוראים בו, יש לה דווקא יריעה, פסוק אחד לא, ודחק הקונטסט אומר, זה גרוע דפק שהוא כתוב תרגום, זה דחוק, ויש לו מה, דרך לא בא אלא לשמיענו, זה בטעות, וצריך להגיעו, אבל לא שהספר פסול, הספר קשה עומד פסול. והדבר הזה לא נעלם כמובן מחכמי אשכנז, והמורדכי פוסק להלכה, שקוראים בספר פסול ומברכים לפניו ולאחריו, בלי שום בעיה, אומר המורדכי, בעקבות המורדכי בעקבות התוספות. אז אם כן, יש לנו שיטה עוד יותר קיצונית מהרמב"ם, שאומרים שהספר כשר, לא פסול בכלל. רק מזוזה נפסלת, בספר תורה, מה הוא יעשה אם אין בן? הוא יגיד, לאו דווקא לעניינים האלה, אלא כבר תרצו את זה, שיש עניין רק לענייני היריעות והקלף, אז זה לא לעניין טעות. אבל מה מביא את התוספות למה שהוא אומר? ראיה עצומה. ועד שלא נתמודד עם הראיה הזאת, אי אפשר לזוז. זו גמרא במסכת גיטין, מובאת לכם מקור מספר 3. שלחו לבני גליל לרבי חלבו, מהו לקרות בחומשים מבית הכנסת בציבור? לא אבה בידי. אתה שאלה לרבי יצחק נפחה, לא אבה בידי. אתה שאיל במדרשה, הוא פשטוע. בעד אמר שמואל בר נחמני, אמר רבי יוחנן, ספר תורה שחסה יריעה אחת, אין קוראים בו. אז כל שכן, אם זה חומש אחד. ולא יהיה, אתה מחסר במילטר, בנושא שקוראים עכשיו חסרה יריעה. האחר לא מחסר במילטר, פה חסר חומש, אבל החומש הזה ישלם, לא חסר שום דבר. רבא ואבי יוסף, דברי את רבי, ואין קוראים בחומשים ואת כנסת בפני כבוד הציבור. הרמב״ם הביא את הראיה מהמשפט האחרון, אין קוראים בחומשים מפני כבוד הציבור. משמע שאילולי כבוד הציבור לא הייתה בעיה לקרוא, למרות שחומש ודאי שהוא פסול. הוא הביא את הראיה מכאן. אבל התוספות, ופלא על הרמב״ם, עוד מעט נגיד כנראה למה, אבל פלא, שהוא לא הביא את הראיה מהרישא, וזה מה שהביא התוספות, יריעה. כי בחומשים הגמרא אומרת פני כבוד הציבור לא קוראים, אבל בחסר יריעה כתוב אין קוראים בו.
אומרים כזאת, מה זה חסר יריעה? אם עוד אחת חסרה בתפילין, עם פסולים. אז למה חסר יריעה? תגיד, חסר עוד, למה אתה אומר חסר יריעה? אומרים טוב, זאת מוכח מכאן, שאם לא חסר יריעה, אלא שלוש תיבות, קשר, הספר קשר, רק יריעה אחת. וזה לא קשור לכבוד הציבור ולא לכלום, זה כתוב שאם חסר יריעה הם קוראים בו. משהו, הכל עוד לא חסר... סליחה, כל עוד לא חסר יריעה קוראים בו. אומרת לו, זאת מוכח שהספר קשר. וההוכחה הזאת היא כמובן הוכחה מאוד חזקה. גם הראיה של הרמב"ם מחומשים היא ראיה חזקה. איזה פסלנות יש יותר מחומשים, וכתוב רק משום כבוד הציבור. אז איך מתמודדים עם הראיה הזאת, הרמב"ן והרשב"א, שטוענים שזה פסול ולא קוראים בו? מה הם עושים עם הראיה הזאת? אז הרשב"א, אני רק אעיר שהגר"א, שני מקומות הוא דן בזה, פעם אחת הוא מסכים עם הרמב״ם, פעם אחת הוא מסכים עם הרשב"א, אבל במקום שהוא מסכים עם הרמב״ם, אז הוא אומר שראיה של תוספות, התירוץ של תוספות במגילה מאוד מאוד דחוק, כדי להגיע, מה זה כתוב, יגר צדות הפסול. אז הוא אומר, משם ראיה גדולה על הרמב״ם, כי שם מדברים אם מטמא את הידיים או לא. אז אם הוא תרגם את יגר צדות, הוא פסול, הוא לא מטמא את הידיים, אבל לעניין לקרוא. יכול לקרוא, לכן אין קושה מיריעה, שם מדברים לעניין לקרוא, פה מדברים לעניין צריך לתת לו פסול, פה תירוץ הרן. לכן אומר ההפך, הראיה הזאת, הקושה שביאה התוספות, היא ראיה גדולה לרב. בכל אופן, נתרכז עכשיו בגמרא בגיטין, ונראה מה אפשר לעשות עם הראיה הזאת. אומר הרשב"א, תחזרו לתשובת הרשב"א במקור 7, והראיה שהביא בסוף הפסקה השנייה, משמם של הגאונים היא יותר תרמה בעיניי, הגמרא בגיטין, לפי שמשם נראה לי ראיה מפורשת הפכו. יש לי ראיה מהגמרא בגיטין, ההפך מהרמב״ם, ובטח מהתוספות. יחי גרסין הנתן, שלחו בני גלילה, טוב, הוא מעתיק את הגמרא, אלמה, אפילו למען דמחשר בחומש, אל תשווה את זה ליריעה. בספר תורה חסר ופסול אין קוראים בו, שהוא דעדיף וחומשים טובה, זה לא המחסר ולא מפסלת במילתאי. כמובן שהרשב"א צודק שהוא מתמודד עם הרמב"ם. הרמב"ם שאל, חומש זה פסול עצום, אז למה רק מפני כבוד הציבור? והרשב"א הגמרא הסבירה שבחומש במילתא הוא שלם, במה שאתה קורא הוא שלם. אז אין בו חסר עוד אחת, ושאין כן, שם חסר עוד אחת. אז זה הרשב"א תוקף את הרמב"ם, ועונה על הראיה שלו. אבל מה הוא עושה עם היריעה? הראיה של תוספות, שרק עם יריעה שלמה פסול. מה הוא יענה על זה? אז תראו מה הוא אומר. ויריעה דנקת מסתברא דלאו דווקא. מה שכתוב, ספר תורה שחסר יריעה, לאו דווקא יריעה, גם עוד. כתוב יריעה. אז במקום אחרי, בתשובה השנייה, הרשב"א אומר, יריעה יחסית לחומש, אבל גם עוד אחת, לא, מאוד מאוד דחוק. טוב, ספר תורה שחסר יריעה, אין קוראים בו, לא שחסר עוד. ולכן הראיה של תוספות מחסר יריעה היא ראיה גדולה מאוד. לרמב"ם יגיד שלא קוראים. שקוראים, סליחה, חסר יריעה לא קוראים, פחות מיריעה קוראים, אבל זה פסול. אבל התוספות אומר, פשט, הוא לא מחלק בפסול, אלא לא קוראים, רואים שחסר יריעה פסול, פחות מיריעה, הוא לא פסול, אומר תוספות. הר"ן מביא בשם הרמב"ן, תירוץ אחר, גם הוא מאוד מאוד דחוק. אומר, והיא קשיא, עד אמרין על ספר תורה שחסר בו יריעה אין קוראים בו, משמע, חסר פסול קוראים בו. היא כנראה בחסר יריעה אחרונה של ספר תורה, או של חומש אחד, בין יריעה גדולה, בין יריעה קטנה. כל זה חסר במילת, איך הם קוראים? אבל לשמיד באמצע, אפילו עוד אחת לא צריך עליה, ודאי הם קוראים. אמן מתרד שיריעה זה יריעה אחרונה. מה ההבדל, יריעה אחרונה או לא יריעה אחרונה? חסר באותיות של ספר תורה, צריך להיפסל. הייתי יכול לתרץ שהוא מדבר על 8 פסוקים אחרונים שבתורה עוד באתי לדוע, אבל הרמב"ן לא אומר, זה כבר גם בחומש אחד. הוא אומר שבסוף זה פחות מעכב אשר באמצע חסר עוד. אני חושב שההיגיון שלו, שכאשר יש טעות בספר, זו הטעות הזאת מומחלת לדורות,
תהיה טעות בסירת הנוסח, זה פסול. אבל כאשר חסר יריעה בסוף, לא, לא תהיה בעיה במסירת הנוסח, כי לא מסרו נוסח מקולקל, לא מסרו מקולקל. לפי דעתי זה ההיגיון של הרמב"ן. אבל בכל אופן, ראיית התוספות היא מאוד חזקה. לעניות דעתי, תירוץ הטוב ביותר לגמרא, בהחלט ייתכן שהוא פשט הגמרא, אומר אותו הראש, פה בדרך אגב, במשפט אחד, הראש אצלנו במנחות, ללכות ספר תורה, ללכות קטנות, ללכות ספר תורה. כותב ככה, האותיות תכף אני אמצא את זה עוד רגע. כן, גרסין הפק הנזקין, אני קורא בראש תת זי, לחוד ספר תורה, לחוד קטנות, תת זי. גרסיה אבי הנזקים אמר בשבוע הבא נחמני, כל ספר שחסר אפילו יריעה אחת אין קוראים בו, פירוש שחיבר כל היריעות ותפרן זו בזו ונשארה יריעה אחת שמונחת כאן אלא שלא מחוברת, לא יקרא בה מפני שהוא לא מחוברת. זה תירוץ לדעתי מצוין, וזה גם פשט הגמרא, כי הגמרא משווה את זה לחומשים. חסר יריעה לא שלא כתובה יריעה, עוד אחת אפילו אם לא כתובה זה פסול, לפי הרמב"ן והרשב"א. מה שחסר היה, והראש, מה שחסר היה, אומר היא נמצאת, רק היא לא תפורה. התפרים נקראו, והיריעה אחת עומדת בודדת, זה פסול. ואז הגמרא שואלת חומשים, והיא אומרת חומשים לא חסר במילטה, ולא חסר במילטה. ולפי זה אין מפה ראיה, לפי עניות דעתי זה תירוץ טוב, כי אתם רוצים שהרשב"א והרמב"ן קצת קשה להבין אותם, אם לא מה שהסברנו קודם, אבל התירוץ הזה הוא מרווח מאוד בגמרא, חסר יריעה, לא שלא כתבו אותה בכלל. נכון, שבגמרא כתוב חסר, לא כתוב שהיא לא תפורה. בכל אופן, אז יש לנו את התוספות, יש לנו את המורדכי, שהספר כשר. יש לנו את דעת הרמב״ם, שהספר פסול, רק שלא קוראים, רק שקוראים בו בברכה. יש לנו את דעת הרשב"א, הרמב"ן, הראש, שאפילו אות אחת פוסלת את הספר תורה. מה אנחנו עוסקים להלכה בשולחן ערוך? שולחן ערוך בהלכות קריאת ספר תורה. קוף מם ג' אם נמצא ספר תורה מוטה, יש סימן שלם על זה. אז הוא כותב, אפילו בכפרים שאין נמצא להם ספר תורה כשר, אין מברכים עליו. אז ברור שהוא פוסק לכאורה לא כתוספות, לא כמודכי ולא כרמב"ם, אלא כרשב"א וכרמב"ן, שאי אפשר לברך, הספר פסול אפילו אם אין להם אחר. אבל בהלכת ד' הוא כותב, אם נמצא טעות בספר תורה בשעת הקריאה, מוצאים ספר תורה אחרת, משום מה התורה זה לשון נקבה בשולחן ערוך, כי זה תורה, לא הספר. תורה אחרת, ומתחילים ממקום שנמצא הטעות, ומשלימים הקוראים על אותם שקראו בטעות. ואם נמצא טעות באמצע קריאת הקורא, גומר קריאתו בספר הקשר, ומברך לאחריה, ואינו חוזר לברך לפניה. אומר השולחן ערוך, וזה בשם רבו, הרי ברב, שאמר שככה כולם נוהגים, שאם נמצא טעות מוצאים ספר אחר וממשיכים, אבל לא חוזרים על מה שקראנו בספר המוטעה, לא מברכים מחדש ברכה לפניה. איך זה ייתכן?
הרי לפי הרשב"א והרמב"ן והרוז זה ספר פסול. אז צריך עוד פעם שבעה עולים וצריך לקרוא לפניה. אומר מרי ורב, בזה סומכים על הרמב"א. כיוון שכבוד הספר, כבוד הציבור, בזה סומכים על הרמב"א, ולכן כולנו עושים, מוציאים ספר תורה וממשיכים, אף אחד לא חוזר על הקריאה. אומר הרמב"א, ואם כבר קראו שלושה פסוקים ואפשר להפסיק, פוסק שם ומברך אחריה. ובכן הרמב"א עוד יותר קיצוני מהשולחן ערוך. הוא אומר, נכון, לכתחילה יוציא אחר, אבל בינתיים זה שקרה בספר הפסול יברך אחריה. למה יברך אחריה? זה ספר פסול. ברור שזה שיטת המרדכי, זה שיטת התוספות, שזה לא פסול. ולכן יברך אחריה, כמובן, לכתחילה, אחר כך יוציא ספר קשה, כי יש בארון ספרים קשרים, למה לא? אבל יכול לברך אחריה. ועד, עכשיו, הרבה אחרונים חולקים על זה. אבל המגן אברהם פוסק כך, כמו התוספות. הוא היה משנה ברורה, לא, הרבה אחרונים פוסקים על זה, סוברים אין חילוק, והוא מביא פה בעריכות, מדייקים מהגרה, כך או כך, הוא אומר, תלוי איך התפשט המנהג, לפי מה שהתפשט המנהג כמו המודכי, כמו מגן אברהם, אין לשנות, יכולים לסמוך, דעמך כולם צדיקים. טוב, אז אם כן, אנחנו רואים שכולם, כולם אני מקווה היום, סומכים על הרמב"ם, שלא מברכים מחדש לפניה ולא קוראים שבעה עולים. אז אומר המאמרי, זה מתחיל ממאמרי ברב, שאומר שככה נהגו בכל הקהילות, כי סמכו בזה על הרמב"ם. מקרה שני, כאשר ספק, יש איזה ספק אם יש פסול, כשתהיו רבנים בעזרת השם, יהיו לכם הרבה מקרים כאלה, שאין ספק אם זה דבוק, דבוק קצת, אין דבוק, לא ברור אם צורת האות השתנתה או לא, אומר מרי ברב, הביא הבית יוסף, בכל ספק סומכים על הרמב"ם. כיוון שלפי הרמב"ם זה אפשר לברך, אז אם יש בכלל ספק, אז בטח שאפשר לברך. אז זה שתי דווקא מיניות שכולנו סוברים כרמב"ם. ראינו שיש דעת המרדכי עוד יותר קיצוני, ואפשר לברך על הספר הפסול, ואין בעיה, ברור שזה הולך לפי התוספות, שסובר שהוא לא פסול. אבל גם הוא מודה שאחר כך תוציא כשר, כי יש לך כשר בעיך. אם כן, זאת הסוגיה, זה הראיות של התוספות, של הרמב"ם, הרשב"א, הרמב"ן, ודחיית הראיות. זאת השם, שיהיו לנו ימים טובים ושמחים לגאולת ישראל.